חשיבות של התזונה לספורטאי היא קריטית. בסוף הגוף זה כלי העבודה שלו, ומה שניתן לגוף זה בסוף מה שישפיע על התפקוד, כל התפקוד, גם הפיזי, לרוץ, לקפוץ, לנטר, אבל גם הקוגניטיבי, קשב, ריכוז. ברור שכל האוכלוסייה צריכה ללמוד לאכול נכון, מאוזן, מגוון, מזין, ולא רק הספורטאי המקצוע. נכון, אצלו החשיבות היא אולי יותר גדולה בהקשר של היכולת הגופנית, אבל היא חשובה ודאי לספורטאי החובב. גם אצלו שינוי הרגלי האכילה ישפר את משקלו, את הרכב גופו, את היכולת הגופנית שלו באימונים. אנחנו במכבי עובדים עם חברת פרומיל, שבעצם מספקת לנו ארוחות מוכנות עבור השחקנים. אנחנו בעצם יכולים לשלוט גם בחומרי הגלם, כלומר לבקש את אותם חומרי גלם שחשובים למערכת שלנו לספק לשחקנים, בידיעה שהבישול, גם הבישול עצמו, אופן ההכנה הוא טוב, הוא איכותי, משתמשים בכל דרכי הבישול המומלצות, כך שגם האיכות וספיגת הוויטמינים והמינרלים מהמזון היא טובה. בחברת פרומיל אנחנו גם מקבלים את הערכים התזונתיים של כל אחת מהארוחות. יש לי מדבקה שמראה לי כמה קלוריות יש במנה, כמה חלבונים, כמה פחמימות, כמה סיבים. מבחינתי אני נותנת להם את כל מה שצריך כדי להתאושש טוב לקראת המשחק הבא. היום הרבה אנשים מנסים לשמור על משקלם, להתחתב, כל אחד במטרותיו הוא. ולכן גם לאדם הפשוט, הספורטאי החובב, שרוצה להוריד אחוזי שומן, שרוצה לעלות במסת שריר, רוצה באמת לדעת שהוא צורך ארוחה שיש בה 40 גרם חלבון, באופן הזה הוא מקבל את המנה המוקצבת עבורו. כשאנחנו מזמינים מנות לשחקני מכבי, אז אנחנו דואגים שתמיד תהיה איזושהי מנת בשר, מנה חלבונית מגוונת. פעם יקבלו דגים, ופעם יקבלו עוף, ופעם יקבלו בקר, ופעם יקבלו הודו. תמיד תהיה מנת פחמימה, והיא לרוב גם תהיה פחמימה עם ערך מוסף. יש פה קינוע, יש פה בטטה, כלומר גם פחמימות שמעבר לאנרגיה ולפחמימות נותנות לי גם ויטמינים ומינרלים. תמיד תהיה מנת ירק, יש לי פה ברוקולי ויש לי פה אפונה ויש לי פה שועית ויש לי פה סלק. אז אני יודעת שהשחקן מקבל פחמימות, חלבונים, ירקות, בצבעים שונים, מגוונים, ככה שהוא יכול כל יום לדאוג לגוף שלו להספקה של רכיבים שונים, וזה בעצם תמצית העניין, הגיוון, הצבעוניות, הטריות וכמובן הטעם. כמובן את המזון אנחנו מקבלים טרי ומוכן לאכילה, אבל גם מגיע בצורה כזו שאפשר להקפיא, ואם אני רוצה לאכול אותו בשעה אחרת או ביום אחר, הוא שמור אצלי במקפיא ושומר על הערכים התזונתיים.